שלום לכולם, אנחנו נתחיל את השיעור שלנו. אנחנו נתמקד בדמות של בתיה, בת פרעה, שזה דמות די מפתיעה, שהיא מופיעה ככה במדרש אשת חיל. כלומר, יש לנו רשימה של אולי ה-22 נשים שהכי השפיעו על המהלך של עם ישראל לאורך ההיסטוריה. אחת מהן בתיה בת פרעה, שזה מאוד מעניין. וככה, בשבילי גם כן, אפשר להגיד שהדמות הזאת הייתה די מסתורית, לפני שהכנתי את השיעור, וכנראה שיש המון מה להעמיק בה, ונתחיל מהסיפור בתורה, בפרשת שמות. אז ככה. במקור מספר 2. רק נגיד שבמדרש אשת חיל בתיה מקבלת את הפסוק ותקום בעוד לילה ותיתן טרף לביתה וחוק לנערותיה. כן, שזה מעניין. כלומר, מה הקשר ותקום בעוד לילה? איפה היא קמה? ממה היא קמה? איזה טרף נתנה לביתה? נערותיה? מעניין. כמובן שבסוף גם נקשר את זה לדמות של רות המואביה ולמגילת רות, כמו שאנחנו עושים עבור כל פסוק בפרק אשת חיל. אז נתחיל. אז נחזור למקור שלנו במקור מספר 2, פרשת שמות. אז מסופר לנו על פרעה שגוזר להשליך את כל הבנים שנולדים לעברים ליאור, וכל הבת תחיון. אז כך מופיע בפסוקים: ויצב פרעה לכל עמו לאמור, כל הבן הילוד היאורה תשליכוהו, וכל הבת תחיון. ואז מתחיל פרק ב'. וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי. לא רשום שום דבר, שום פרט מזהה, חוץ מהעובדה שמדובר על מישהו שהוא משבט לוי. איך קראו לו? מי הוא? לא כתוב. ותרא האישה, מי זאת? האישה, אנחנו לא יודעים מי זאת, איזושהי בת לוי, ותלד בן. היה שם לבן הזה? כנראה שכן. לא כתוב לנו מה היה השם. ותרא אותו כי טוב הוא, ותצפנהו 3 ירחים. אז הבן הזה נולד וקורה שם יש שם איזה אירוע לא רגיל. האישה רואה שהבן הוא טוב. מה זה אומר? כל אמא חושבת שהבן שלה הוא מושלם. מה הכוונה ותרא אותו כי טוב הוא? יש פה איזה עניין. ולא יכלה עוד הצפינו, אחרי 3 חודשים, כן, ולא יכלה עוד הצפינו, ותיקח לו תיבת גומה, ותחמרה בחמר ובזפת, ותשם בה את הילד, ותשם בסוף על שפת היאור, כן, סיפור מוכר, ותתצב אחותו מרחוק, לדעה מה יעשה לו. אז גם אחותו אין לה שם, לא ברור מי זאת, אחותו. כביכול אתה מגיע לשלב הזה בסיפור, אתה אומר, רגע, יש לי פה מישהו שמספיק חשוב לספר עליו, סיפור שלם על זה איך הוא הגיע לעולם, ומה קרה כשהוא נולד, ואגב, היה משהו מיוחד כשהוא נולד, אמא שלו ראתה כי טוב הוא, והחביאה אותו, ואז אחותו הגיעה לשמור עליו. ולא כתוב לי אפילו שם אחד בכל הסיפור הזה. כן, אז עוד לפני אולי שנמשיך, נשים לב שכמובן הדברים האלה מכוונים. הרי אם אנחנו נתקדם לפרשת וארא, ושמה התורה מספרת לנו על ואלה תולדות אהרון ומשה, ומספרת ויקח עמרם את יוכבד דודתו לא לאישה ותלד לו את אהרון ואת משה וכו' וכו', ומרים אחותם. כל ברור, יש שמות לכולם, מבינים בדיוק מאיפה הם הגיעו, ייחוס מסודר, הדמויות עם זהות ברורה. פה בסיפור שלנו אין זהות. הזהות של האנשים בסיפור לא קיימת, וזה בעצם אומר לנו על המצב המאוד מאוד מורכב שעם ישראל נמצא בו בגלות מצרים.
עם ישראל בגלות מצרים עם ישראל בגלות מצרים בעצם אחרי 230 שנות שעבוד, 130 שנות שעבוד, כן? שזה 130 השנים של יוכבד על פי המדרש, 130 שנות שעבוד. הזהות העברית של עם ישראל לאט לאט נמחקת, כן? חז"ל יודעים לספר לנו שהעברים היו שונים מהמצרים בארבעה דברים. לא שינו את שמם, את לבושם ואת שפתם. שלושה דברים שהם הקפידו לשמר. אבל מה עם כל השאר? כלום. הללו עובדי עבודה זרה והללו עובדי עבודה זרה, אומרים מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא. הללו עובדי עבודה זרה והללו עובדי עבודה זרה. עם ישראל במצרים שקוע, כן? הביטוי הידוע, שקוע במ"ט שערי טומאה, שקוע בתוך התרבות המצרית. אנחנו צריכים להבין שהתרבות המצרית של אז הייתה התרבות העיקרית, העולמית, מרכז התרבות העולמי האוניברסלי, האימפריה הגדולה שמכילה את כל החוכמה, את כל העושר, את כל המאפיינים התרבותיים הכי מובהקים, מצרים. לא סתם מצרים נקראת בית עבדים, לא סתם מצרים נקראת בביטוי המעניין הזה בית עבדים, כי כל מי שהיה רוצה בעצם להתפתח לאיזשהו כיוון כלשהו היה יורד למצרים. עולה למצרים, יורד למצרים, כן? אנחנו קוראים לזה יורד למצרים, כי מבחינתנו מצרים זה איזשהו מהווה איזשהו מקום נמוך שהאנושות הגיעה אליו. אוקיי, אז אנחנו מבינים שעם ישראל במצרים נטול זהות. בקושי זוכרים איזה עניין שהם בני אברהם, יצחק ויעקב, כן? לא שינו את שמם. הם יודעים שהם נצר לאיזה עבר קצת יותר מפואר ומסודר. הקדוש ברוך הוא דיבר עם אבא שלי, אבל מה איתי? אז אני גם, יש לי מאפייני לבוש משלי ושפה משלי, אבל זהו. כלומר, המאפיינים הכי בסיסיים של תרבות משלי, הצלחתי איכשהו לשמור. אבל הזהות שלי לאט לאט נמחקת. עוד דור אחד וכבר אולי גם זה לא היה. כן, חז"ל מתארים שאם ישראל היו נשארים במצרים, כביכול עוד רגע אחד כבר היו שוקעים בשער 50 ולא היו יכולים לצאת. כן? מדוע זה ככה? למה זה ככה? אני מקווה שנגיע לזה. ובתוך כל הסיפור הזה של עם חסר זהות, שלא כל כך יודע לאן הוא הולך ומתחיל לשכוח מאיפה הוא הגיע, נכנס הסיפור הזה של לידת משה. עכשיו, למשה אין שם, כן? אין לו שם, לאף אחד במשפחה שלו אין שם, והוא עכשיו על טבע ביאור. ואז התורה מתחילה לספר לנו על דמות מופלאה. ותרד בת פרעה לרחוץ על היאור. אגב, גם לבת פרעה אין שם, זה מעניין גם כן, לראות שאין לה שם, אבל היא מיוחסת, היא בת פרעה, כן? אנחנו נקפיד גם לקרוא לה כל הזמן בת פרעה. זה מאפיין מאוד מאוד חשוב באישיות שלה ובמקום שלה, על במת ההיסטוריה, העובדה שהיא בת פרעה. ותרד בת פרעה לרחוץ על היאור, ונערותיה הולכות על יד היאור. ותראה את התיבה בתוך הסוף, ותשלח את המטה, ותיקחיה. ותפתח, ותראו את הילד, והנה נער בוכה, ותחמול עליו, ותאמר, מילדי העברים זה. אז מה הסיטואציה? בת פרעה מאיזושהי סיבה הולכת לרחוץ על היאור, גם הביטוי לרחוץ על היאור, חז"ל כבר סימנו אותו בתור ביטוי מיוחד, כי בדרך כלל צריך להגיד לרחוץ ביאור, בתוך היאור, מה זה על היאור? חז"ל כבר מסמנים את הדבר הזה, תכף נראה במקום מספר 3 בגמרא, מה חז"ל אומרים על בתיה. היא הולכת ונערותיה הולכות על יד היאור, והיא רואה את התיבה ומחליטה ש... עכשיו מה? עכשיו כבר בסיפור, זה לא משהו שנסתר פה בין הזה, כבר בסיפור ברור, שלכולם ברור שהילד הזה בתוך התיבה הוא עברי, כן? בתיה אומרת בעצמה, מילדי העברים זה, כן? אף אחד גם לא יכול להסתיר את זה, ומן הסתם כשבת פרעה הולכת לרחוץ היאור ויש לה פמליה של הנערות, והיא חוזרת עם תינוק, לכולם ברור מאוד מאיפה התינוק הזה הגיע,
ואיך הוא הגיע לטבע בתוך היום. והיא גם אומרת, היא לא מסתירה, מילדי העברים זה, וגם יוצרת קשר עם אחותו. ותאמר אחותו אל בת פרעה, אלך וקראתי לך אישה מלקת מן העבריות ותניק לך את הילד, ותאמר לה בת פרעה לכי, ותלך עלמה ותקרא את הילד, ותאמר לה בת פרעה הליכי את הילד הזה והניקיהו לי ואני אתן את שכרך, ותיקח האישה הילד ותניקהו. כן, אז כמה זמן כל האירוע הזה? יום אחד. כלומר, אגב, איזה יום זה היה? בואו נעשה חשבון רגע. משה נולד בתאריך ז' באדר, נכון? חז"ל אומרים שהוא נולד לסוף 6 חודשים. ואמא שלו הצפינה אותו עוד 3 חודשים. כשהגיע כבר סוף החודש התשיעי, כבר לא יכלה להצפין אותו, הבינה שעוד שנייה יבואו לחפש אותו. ושם אותו בתיבה בתוך היום. אז אם נעשה חשבון, אנחנו רואים שהיום הזה הוא יפה מאוד. ו' בסיוון, או ז' בסיוון. בגמרא מסופר שהיום הזה ו' בסיוון, יש איזה מדרש שאומר זה דווקא ז' בסיוון, אבל איך שלא נסתכל על זה, היום הזה הוא יום מאוד מאוד מיוחד. נכון? זה היום היום ה-50 שאחרי, זה יום נעשה הפסקה רגע. אוקיי, חזרנו מההפסקה. זה יום מאוד מיוחד, יום של מתן תורה, יום שמשה בעצמו עתיד להיות איזשהו שיא בתפקיד של משה, נותן התורה. משה רבנו, האיש שנתן תורה, על ידו ניתנה תורה לעם ישראל. וביום הזה, בתיה בת פרעה קורא לה משהו. כן, נזכר שנייה בפסוק, ותקום בעוד לילה. קורא לה משהו ביום הזה. הולכת, מוצאת את התינוק הזה, מחליטה במבט אחד, כן, איזשהו מבט אחד שמספיק לה להבין שיש פה משהו מיוחד, ושהיא לא יכולה להמשיך הלאה בחיים שלה. ובאותו יום, מוסרת את התינוק הזה לאיזושהי מנקת מן העבריות, ונפרדת ממנו בעצם לשנתיים. מה היה בשנתיים האלה? לא יודע. ומחכה 2 עד שהתינוק יסיים לינוק. התינוק חוזר לבת פרעה, ואיך כתוב שמה? ויגדל הילד ותביאהו לבת פרעה, ויהי לה לבן, ותקרא שמו משה, ותאמר, כי מן המים השיתהו. אז ויהי לה לבן, קודם כל, וואו, מבחינת בתיה זה הבן שלי. ויהי לה לבן, ותקרא שמו משה, קוראת לו שם, אגב, השם הראשון שאנחנו פוגשים, מאז תחילת הסיפור, סוף סוף יש שם למישהו, ותקרא שמו משה, ותאמר, כי מן המים השיתהו. אני אתעכב רגע על הפסוק הזה, ותאמר כי מן המים השיתהו. השם משה, יש לו אזכורים במצרית עתיקה. השם, הביטוי מש, כנראה זה במובן של בן. כלומר, מבחינת בתיה נתנה לו איזשהו שם של בן, הבן שלי, בני. ותאמר כי מן המים השיתהו. כלומר, התורה נותנת סיבה למה היא קראה לו שם משה. ותאמר כי מן המים השיתהו. אם נסתכל שנייה בפסוק, זה איזשהו דיוק ששמעתי מהרב שרקי, שהמילה משיתהו היא כתובה ככה, מם שין יוד תף ה' ו'. אם בן אדם רוצה להגיד על עצמו אני משיתי אותו, משיתי הוא, כן? צריך להיות איזשהו יוד אחרי משיתי, אחרי התף, משיתי הוא, משיתי הוא. אבל מה כתוב? משיתי הוא. כלומר, צריך לקרוא את זה משית הוא. כלומר, מי אומרת את ותאמר? מה דעתכם? מי אומרת את ותאמר? ותאמר כי מן המים השיתהו. יפה. אז יש כיוון שאומר ותאמר כי מן המים השיתהו, כלומר יוכבד אומרת את זה, אמא של משה, האמא הביולוגית, אומרת לבתיה, בחרת שם מדהים. כן, זה הכל מכוון מלמעלה, כי מן המים השיתהו, את משית אותו מן המים. אז נאה שמו, השם שלו נאה
השם שלו נאה ומתאים, השם שלו מתאים. וזהו, ובעצם פה מסתיים הסיפור מבחינת התורה. אחר כך מסופר איך משה גדל, והוא בעצמו בעצם נמצא באיזשהו הליך בירור הזהות שלו בעצמו. הוא יודע שהוא לא בדיוק הבן הביולוגי של בתיה, והוא יודע שכנראה הוא הגיע מהעברים, והוא צריך עכשיו להחליט לאן שייך. עכשיו, מה כל הסיפור הזה של המושיע, הבן אדם שכביכול אמור להיות הפסגה של הזהות העברית במצרים, גדל בארמון של בת פרעה, כן? שאנו גם, מה זה כל הסיפור הזה של המחיקת זהות הזאת? למה? כביכול, למה הקדוש ברוך הוא, למה היה צריך להוציא לפועל את הדבר הזה? אוקיי, אז בינתיים השאלות שלנו זה, מה זה התהליך מחיקת זהות הזאת במצרים? למה עם ישראל צריך את זה? למה זה כאילו כביכול שלב הכרחי לפני הגאולה? הרי הקדוש ברוך הוא תכנן את זה, אבל עבדו ועינו אותם 400 שנה, כן? למה כל הסיפור הזה של משה גדל אצל בת פרעה, למה זה צריך להיות ככה? למה הוא לא יכול לגדול אצל אמא שלו בצורה מסודרת? כן, שהקדוש ברוך הוא יעשה איזה נס אחר. למה צריך נס כזה? כן? אנחנו תמיד כשאנחנו רואים נס בזה, צריך לשאול, הרי הקדוש ברוך הוא יכול לסדר את העניינים באין סוף אפשרות. למה הקדוש ברוך הוא סידר את העניינים דווקא בצורה כזאת, שבת פרעה מוצאת אותו, מתאהבת בו, מחליטה שהוא יהיה הבן שלה, מגדלת אותו, ובהמשך נראה עכשיו במקורות גם מצטרפת בעצמה לעם ישראל. בואו נראה במקורות. אז יש לנו, אז על בת פרעה יש לנו רק את הסיפור הזה בתורה, ויש לנו עוד פסוק שמזכיר אותה כביכול בדרך אגב, כן? בדברי הימים כתוב על תולדות כלב בן יפונה, שהוא לקח כמה נשים, ופתאום בסוף הפסוק יש אזכור מעניין לבדיעת בת פרעה. אז בואו נקרא את הפסוק. ואשתו היהודיה ילדה את גדור אבי סוחו ואת יקותיאל אבי זנוח ואת וכו' וכו', ואלה בני בתיה בת פרעה אשר לקח מרד. אומרים חז"ל, מרד זה כלב בן יפונה. למה נקראת שמו, והוא לקח את בתיה בת פרעה לאישה, מעניין, למה נקראת בתיה בת פרעה יהודיה? לפי שכפרה בגימולי עבודה זרה, לפי שכפרה בעבודה זרה. כן, אז נראה, אז רואים בגמרא במגילה, אמר רבי שמעון בר יוחאי, מה זה בתרת בת פרעה לרחוץ על היאור? שירדה לרחוץ מגלולי בית אביה. אז עכשיו פתאום אנחנו כבר מבינים שמבחינת חז"ל יש פה איזה מהלך לא צפוי, מהלך מיוחד. יש איזה מישהי בארמון של פרעה שלא מוכנה להשלים עם מה שקורה בבית המלוכה, לא מוכנה להשלים עם מה שקורה במצרים, עם הרעיון הזה שעם ישראל משועבד במצרים בסבל נוראי, כן? אבא שלה רוצח תינוקות כל יום. חז"ל, המדרש מספר, כל יום היה רוחץ בדמם של 300 תינוקות, כן? ויש לנו פתאום איזה דמות שהיא מורדת, כן? מורדת, אשר לקח מרד, אמר הקדוש ברוך הוא, יבוא מי שמרד בעצת מרגלים ויקח מי שמרדה באביה, כן? שזה יאמר לשבחה של בתיה. כלומר, יש לנו פה איזה דמות מאוד מאוד מיוחדת, שנחזור לפסוק ותקום בעוד לילה. מגיע ו' בסיוון, איזה תאריך מיוחד, תאריך של אור גדול צריך לרדת לעולם ביום הזה, ויש לנו דמות אחת במצרים שככה לא מצליחה להירדם, מתגלגלת על יצועה, שואלת את עצמה, מה אני יכולה לעשות? אני הבת של המלך שעושה את כל הזוועות האלה, אני הבת של המלך
משעבד את העם הכי מיוחד בהיסטוריה. אולי היא לא אומרת בדיוק את זה, אבל היא מרגישה שיש פה משהו לא נכון, כן? והיא מרגישה שהיא צריכה לעשות משהו. ותקום בעוד לילה. ותקום בעוד לילה, ומה? אומרת, אני קודם כל צריכה להתרחץ. להתרחץ אבל במובן הרעיוני, במובן של הטהרה. אני צריכה להתרחץ. אני צריכה, חז"ל אומרים, רצתה להתגייר. רצתה לטבול לשם גירות. כן? מה המשמעות של זה? המשמעות זה שבתיה בת פרעה אומרת לעצמה, אני לא יכולה להמשיך ככה. אני עושה משהו. אני קודם כל צריכה להתאר מכל הטומאה הזאת, מכל הגילולים האלה, מכל הדבר המסריח הזה. כן? אנחנו... עכשיו, מה? עכשיו, היא מוצאת את משה בטבע, ומבחינתה, וואו, כאילו זה בדיוק מה... הנה, בשביל זה הגעתי. הנה, הילד הזה, העברי הזה, המסכן הזה, הנטוש הזה, אומרים חז"ל, ראתה שכינה עמו. מי מצליח לראות את השכינה בכלל? איזה... מה אנחנו צריכים בכלל להתחיל להבין מי זאת בתיה בת פרעה? בחורה שרואה שכינה. איפה ראינו דבר כזה? מי בכלל ראה שכינה במצרים? אני אגיד יותר מזה. נקרא את המדרש. איך בכלל משה הגיע לעולם? זה סיפור מעניין בפני עצמו. מה, ההחלטה ללדת אותו הייתה לא פשוטה, כן? כתוב שאמרם ממד וגירש את אשתו, כן? אמרה לו ביתו מרים, גזירתך קשה משל פרעה, פרעה גזר רק על הזכרים, ואתה גזרת גם על הנקבות, כן? ואמרה לו, עתידה היא מי שתולד בן שיושיע את ישראל. נולד משה, נתמלא הבית כולו אורה. עמד אביה ונשקה על ראשה. אמר לה, ביתי נתקיימה נבואתך. פתאום היה להם איזה אור בתוך כל החושך. אבל לא עברו 3 חודשים, ורואים שכלום לא מתקדם, והגזרה של פרעה נתעצמה, וכתוב בשעה שהוציאו את משה ליאור, עמד אביה וטפחה על ראשה. אמר לה, ביתי, היכן נבואתך? איזה מצב קשה שאמרם, שחז"ל אומרים שהוא היה אחד ממנהיגי הדור, אמרם, ייאוש קשה מאוד, ייאוש חזק מאוד, לא מצליח לראות את האור. נולד לו בן שהתמלא הבית כולו אורה, אבל ברגע שמוציאים אותו מהבית הוא לא מצליח לראות את האור, כן? עמד אביה וטפחה על ראשה. הרי אם אתה מאמין שהיא נביאה, למה אתה נותן לה, למה אתה נותן לה סתירה? כן? מה אתה נותן לה סתירה? אתה מאמין שהיא נביאה, לא? הוא לא רואה את זה, הוא לא מצליח לראות את זה. חשוך לו מדי לגדול הדור, חשוך לו מדי. אמא שלו, כן? אמא שלו, הבאתי את המקור והנה נער בוכם, מלמד שעשתה לו אמו חופת נעורים בטבע. אמרה, שמא לא יזכה לחופתו. וואו, מי עושה את הדבר הזה? מה זה שמא לא יזכה לחופתו? במילה אחת, זהו, היה אצלי 3 חודשים, וזהו. אני אותו כבר לא יראה. מה זה שמא לא יזכה בחופתו? זה בשפה עדינה. אני לא אראה אותו בכלל. זה היום האחרון שאני רואה אותו. לפחות אני אעשה לו איזה חופת חתנים, לפחות להגיד תודה על 3 חודשים שהוא היה אצלי. כן? איזה ייאוש, ההורים של משה, ההורים של הילד שהביא הוראה, שנולד נתמלא הבית כולו הוראה, איזה ייאוש הם נמצאים. ובלילה הזה, יש דמות אחת, שכנגד כל הייאוש הזה, לא, היא אומרת, אני לא משלימה עם זה. אני הולכת עכשיו לעשות משהו. קודם כל אני יורדת לרחוץ. ומפה נראה מה עושים. כן? בכל מצרים, זה פשוט מדהים לחשוב על זה. בכל מצרים, כל עם ישראל, מי הקטן ביותר עד גדול הדור, בייאוש טוטלי, כן? ייאוש טוטלי, לא רואים בכלל את האור, לא רואים גאולה, כלום. בצדק, כביכול, יש דמות אחת,
חוץ אולי ממרים, אבל מרים היא נביאה, אז אוקיי, אז היא קיבלה נבואה, אז יש לה במה להאחז. אבל כל השאר, אין לה במה להאחז. בתיה בת פרעה לא מוותרת. אומרת, אני רוצה לכרוך את גורלי עם עם ישראל. וחז"ל מפליגים בשבחה של בתיה בת פרעה. דברים, כן, אחת מ10 אנשים שנכנסו לגן עדן עוד בחייהם, כן? כמו מי שמכיר את הסצנה החביבה מחגיגה בסנוקר, כן? בתיה בת פרעה, ב10 האנשים האלה שזכו להיכנס לגן עדן, לא טעמו טעם איתה. אז בזוהר מספרים שיש איזה היכל עליון שקרוי היכל בתיה, ששם נשים צדקניות יושבות ולא יודע מה, נהנות מזיו השכינה, ובכל יום ויום דמותו של משה רבנו הולכת שם, ובתיה בת פרעה מקבלת את פניו ומשתחווה לו ואומרת, אשרי שזכיתי לגדל את הבן הזה, משהו כזה. לא רציתי להעמיס במקורות, אז לא הבאתי, אבל באמת, וואו. אז קודם כל, מהבחינה הזאת, אנחנו מבינים שבתיה בת פרעה בעצם מביאה פה איזשהו אז בהקשר הזה אנחנו רואים שבתיה בת פרעה מביאה פה איזשהו מהלך כביכול מאחורי הקלעים של קודם כל אמון גדול בקדוש ברוך הוא, לראות את השכינה כשאף אחד אחר לא רואה, פשוט להאמין בטוב, כשהכל מסביבך פשוט מושחת. אבא שלה רוצח 300 תינוקות כל יום, והיא באה לפרעה עם הילד הזה ואומרת לו, זה עכשיו הבן שלי, ואין לך מה לעשות עם זה. כן, אפשר להניח שפרעה הכיר טוב מאוד את משה כשהוא היה קטן. כן, כולם ידעו שלבתיה בת פרעה יש בן, מבחינתה בן שהיא קיבלה מלמעלה, כן? אבל אבא שלה גוזר על כל הבן העילות דיירות השליחו, והיא מגדלת את הבן הזה בתוך בית פרעה. ופה אולי אנחנו צריכים כאילו להתחיל להבין את התפקיד הגדול של בתיה בת פרעה בתהליך הגאולה של ישראל. נתייחס עכשיו להקשר הלאומי ההיסטורי. אם נגענו בדמויות של אשת נוח ושל נעמה אשת נוח ושל שרה רבקה, אחרי שכל אחת מהם הביאה את עם ישראל לעוד מדרגה ועוד מדרגה. אז פה בתיה בת פרעה קודם כל אומרת, השעבוד שלכם במצרים זה כביכול, זה סוד, לא רוצה להגיד זה לכתחילה, אבל נגיד, השעבוד של עם ישראל במצרים הוא נועד להוציא משהו ממצרים, כן? יש איזה פנינה, יש איזה יעלום בתוך הבוץ שצריך להוציא, כן? הרב שרקי תמיד מסביר שיציאת מצרים היא לא נקראת יציאת ישראל, היא נקראת יציאת מצרים, כלומר גם מצרים היו צריכים לצאת, כן? זה לא כל כך הלך, יצאו קצת ערב רב, שגם כן עשו לנו הרבה צרות, אבל כביכול, המצב, מבחינת התוכנית האלוקית, נקרא לזה ככה, עם ישראל יוצא ממצרים, וכל מצרים מתרוממים ביחד איתם, כן? המצב האידיאלי השלם הוא שעם ישראל מצליח לרומם את כל המציאות, כן? אנחנו מבינים את זה. ביציאת מצרים זה לא כל כך הלך. מצרים לא כל כך הצטרפו למהלך של עם ישראל, אלא נלחמו בו כן? כביכול היה הזדמנות והוחמצה. אבל היא לא הוחמצה לגמרי. יש לנו את בתיה בת פרעה. יש לנו את בתיה בת פרעה, יש לנו יש לנו בעצם את האישה, צריכים להבין את זה, האישה שגידלה את המושיע, האישה שגידלה את הגואל של ישראל, האישה שגידלה את המלך הראשון של עם ישראל, האישה שגידלה את נותן התורה. זה היה צריך לקרות דווקא במצרים, זה היה צריך לקרות דווקא בבית פרעה, כי אנחנו צריכים להבין שהדמות הזאת של המושיע, של עם ישראל, לא יכלה לבוא
מזהות עברית פשוטה. לא יכלה לבוא מזהות עברית פשוטה. אני זוכר שנייה במחיקת זהות של עם ישראל במצרים. הזהות של עם ישראל במצרים היא מורכבת, היא לא פשוטה, היא לא ברורה, כי עם ישראל במצרים צריך לעבור את התהליך של פירוק והרכבה מחדש, כי אנחנו כבר לא בתקופת האבות ואנחנו בתקופת הבנים. אנחנו בתקופה שהלאום מתחיל להיבנות. לאום יכול להיבנות רק בצורה כזאת של קודם כל גוי, קודם כל יש מה שנקרא גוף לאומי. חז"ל מתארים את עם ישראל במצרים כעובר במעי אמו, כלומר ממש ממש בלועים בתוך האומה המצרית, לומדים ממנה את הסדרים של אומה, סדרים של שלטון, סדרים של מדינה, סדרים של ממלכה, מהתרבות הכי מרכזית וגדולה באותם ימים. ומפה אנחנו מרכיבים את הזהות שלנו מחדש. אברהם אבינו, יצחק אבינו, שרה, רבקה, רחל, כל האבות והאימהות שלנו, הם לא נקראים ישראל. הם לא נקראים ישראל, הם לא נקראים בני ישראל, הם לא חלק מהאומה, הם האבות, כן? עם ישראל במצרים בעצם מרכיב את עצמו מחדש בתור אומה שיודעת מה זה ממלכה, נקרא לזה ככה, אוקיי? זה מזכיר לנו את אברהם ושרה שירדו למצרים, גם כן, היה רעב בארץ, ויאמר שרה אשתו, הנה ידעתי כי יפת מראה את, עם רינה אחותי את, אומרים לה חוכמה אחותי את, אבל אנחנו נגיד את כל זה בסוגריים, כי זה פחות במהלך של השיעור. בכל מקרה אנחנו צריכים להבין שלולי בתיה בת פרעה, הגאולה לא הייתה נראית ככה. לולי בתיה בת פרעה לא היה לנו את משה. ואיך אני יודע? כי משה בכל התורה, משה בתורה הוא נקרא הבן של בתיה, הוא לא נקרא הבן של יוכבד. מה נעשה? אם נסתכל במקור של קודם כל בפסוק שקראנו בדברי הימים, אנחנו רואים שמשה, גדור, אבי סחו וכו' וכו', זה משה. כלומר, החז"ל יוצאים מהפשט של הפסוק לגמרי, רק בשביל להסביר לנו שמשה היה לו כל כך הרבה שמות, אבל מי נקראת, אבל באיזה שם הוא נקרא בתורה? בשם שבתיה נתנה לו. ובן של מי הוא נכנס? הוא נחשב הבן של בתיה. ואלה בני בתיה בת פרעה. ואלה בני בתיה בת פרעה אשר לקח מרד. ואלה בני בתיה בת פרעה. נסתכל בעוד מקור מאוד מאוד מיוחד בגמרא, בסנהדרין, דף למד א', יש לנו איזה סיפור שם, ששלחו איגרת למר עוקבא. מר עוקבא היה לו סיפור בפני עצמו מאוד מאוד מיוחד, היה לו איזה הערת פנים מאוד מאוד מיוחדת. אז שלחו לו, בגלל איזשהו סיפור שהיה לו, שאני לא נכנס לשם, מעניין דווקא, אבל מר עוקבא הזה, היה לו הערת פנים מאוד מאוד מיוחדת. בגמרא מבואר שכששלחו לו מכתב מבבל, כתבו לו, לדזיב לקבר בתיה שלום. אומר רש"י, למי שיש לו הערת פנים כמו משה שהוא בן בתיה בת פרעה שגידלה אותו כבן. אנחנו רואים שמשה נקרא בר בתיה. זה כביכול התיאור הכי, השבח הכי גדול שאפשר לתת למשה זה שהוא בר בתיה. כלומר, בעומק אנחנו צריכים להבין שמי הפך את משה למה שהוא? בתיה. תחשבו על זה רגע, בתיה גידלה אותו. מגיל 2 עד לא יודע איזה גיל, עד שהוא ברח למדיין. בתיה גידלה אותו כבן, לימדה אותו הכל. כל מה שמשה יודע, בתיה לימדה אותו. כן? אז נכון, משה היה לו נשמה, מההתחלה היה לו נשמה גדולה, כמובן אנחנו מאמינים בזה. אבל כביכול את המסלול שלו, את המסלול של החינוך, השנים הכי קריטיות בחינוך, עבר אצל בתיה, בת פרעה, בתוך הארמון. כן? למד שם את כל מה שהוא צריך ללמוד, על כל מה שיכין אותו להיות הגואל. אצל בתיה. אנחנו פה עוד פעם בעצם רואים פה, כמו כל הדמויות האנשיות שראינו עד עכשיו, זה באמת קלישאה, כן? מאחורי
מאחורי כל גבר מצליח עומדת אישה חזקה. זה פשוט מדהים, זה פשוט לא יאומן. משה, כאילו, כל מה ש... כל הדברים שהוא הגיע אליהם, כביכול נזקפים לזכות בתיה. בתיה נחשבת האמא של משה, משה נחשב בן בתיה. כן? וכשאנחנו שואלים למה הקדוש ברוך הוא סידר את זה ככה, הקדוש ברוך הוא סידר את זה בדיוק ככה. הקדוש ברוך הוא סידר את הנס בדיוק ככה שמשה גודל אצל בתיה בת פרעה בארמון, ולומד שם את כל מה שהוא לומד, ואני קצת מתחיל אולי לחזור על עצמי. אני חושב שהנקודה הזאת מובנת, ואני חושב שכשאנחנו מסתכלים על הדמות של בתיה, אנחנו אומרים, וואלה, זה באמת, זה דמות נדירה. איזה נסיכה שמחליטה להתגייר. מה היה לה בארמון? איזה העתיד חיכה לה? חז"ל אומרים שהייתה הבכורה. והיא הולכת להצטרף לעם הכי מושפל, כן? העם הכי נרדף. ותקום בעוד לילה. מה זה בעוד לילה? כשחשוך, כשקשה, כששבור, הכל שבור. לא רואים כלום. אמרנו, לא רואים כלום, היא רואה את השכינה. אף אחד לא רואה כלום, היא רואה את השכינה. מי עוד אנחנו מכירים? נסיכה כזאת? איפה עוד אנחנו מוצאים נסיכה שבזמן שעם ישראל במצב באמת כל כך קשה, מחליטה שהיא עוזבת את הארמון ומחליטה להצטרף לעם ישראל. יש עוד איזה דמות כזאת שאנחנו מכירים? יפה מאוד, תודה רבה. אנחנו מדברים על, כמובן שהדברים מכוונים כלפי רות המואביה. רות המואביה, כביכול, ממש סיפור מאוד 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 דומה. נסיכה, אומרים על רות המואביה שהייתה ביתו של עגלון מלך מואב, נכון? מחליטה באיזשהו שלב, באיזושהי תקופה בהיסטוריה, מחליטה שהייעוד שלה זה להצטרף לעם ישראל. הייעוד שלה זה להביא את האור אצל עם ישראל. לא איפה שהיא נמצאת, לא בתוך בית המלוכה, אלא, ואנחנו רואים שזה כביכול מוטיב שחוזר על עצמו כשצריך להזריח את האור של הגאולה. כן? אנחנו יודעים שרות המואביה זה אורו של משיח, כן? יש פתאום איזה תקופה כזאת שהקדוש ברוך הוא עוסק במה שנקרא אורו של משיח. כשהשעבוד כל כך קשה, כשעם ישראל, תינוקות נשחטים כל יום, והקדוש ברוך הוא מחליט שהגיע הזמן עכשיו להזריח את הגאולה, מנצנץ אצל הבת של פרעה, הבת של השליט של האימפריה, מנצנץ אצלה את האור הזה. היא קמה ומחליטה לעשות מעשה, ותקום בעוד לילה. ורות המואביה, אפשר להגיד, רות המואביה, הפסוק נדרש עליה בדיוק באותו אופן, ותקום בעוד לילה, כן? ותקום בעוד לילה, ואצל רות המואביה זה כמובן מתקשר ללילה המיוחד, כן? לילה מיוחד שהיא באה לגורן אל בועז, ומציבה לו בעצם עובדה, שאתה עכשיו, אתה הולך איתי, אין לך שום, בעצם, אתה חייב לקבל החלטה, כן? ממליץ מאוד לשמוע את השיעור של אייל ורד על מגילת רות, שיעור קצר, שיעור של 30 דקות, אפשר גם להריץ אותו טיפה, ששם הוא מסביר איך רות המואביה באותו לילה קמה ובעצם עושה מהלך שלם כדי להגיד לבועז, תקבל החלטה. כלומר, כביכול גם פה, יש לנו איזה גבר שהוא מצפים ממנו לצעוד קדימה, להביא, הוא לא מצליח. הוא צריך את האישה הזאת שתבוא ותגיד לו, אדוני, בבקשה, הגיע הזמן שלך. וזהו, אני מניח שאפשר עוד הרבה להעריך. אני חושב שההקשר פה בין בתיה בת פרעה לרות המואביה הוא מופלא. זה סוד של גאולה, זה סוד שזה באמת אין גבול לאיך אפשר להעמיק בזה, אני חושב. וזהו, הלוואי, הייתי יכול עוד להגיד אולי אז מה ניקח מהסיפור הזה? שכשהקדוש ברוך הוא מחליט להזריח את אור הגאולה על עם ישראל,
הוא יעשה את זה דווקא דרך החלקים האלה מאומות העולם, שרוצים בעצם להצטרף לעם ישראל ולקשור את גורלם בעם ישראל, כן? זה לא לחינם. הגאולה של עם ישראל היא תמיד צריכה להיות גאולת עולמים. כלומר, גאולה שמביאה, גאולה כזאת שגואלת את כל העולם. גאולה כזאת שמסמנת לאומות העולם את הכיוון. כן? עם ישראל הוא לב באיברים, כן? כמו דברי הכוזרי. ואנחנו רואים את זה שזה מאוד מאוד אופייני. שהגאולה של עם ישראל באה דווקא בצורה כזאת, כשאת האור הגדול של הגאולה הקדוש ברוך הוא מזריח דווקא דרך חלקים מאומות העולם, ואולי דווקא דרך נשים מאוד מאוד מיוחדות באומות העולם, שמכילות אצלם אור גדול שאין לעם ישראל, כן? צריכים להבין את זה. האור של בתיה בת פרעה לא היה כזה בעם ישראל. האור של רות המואביה לא היה כזה בעם ישראל, כן? האור הזה של משיח היה חייב לבוא דרך המואביות הזאת, דרך אפילו החוצפה הזאת של רות המואביה, לבוא לבועז ולעשות מעשה כזה כביכול חצוף כזה, כן? תובעני כזה, לבוא ולהגיד לו, תשמע, אני פה בגורן, אני לא יוצאת מפה עד שאתה לא מקבל החלטה. ובתיה בת פרעה גם כן, אבא שלה, עם כל הרשעה שלו וכל החזון אומרים גילולי בית אביה, כזה שחיתות כל כך מסריחה, והיא לא מוכנה להשלים עם זה, והיא הולכת נגד כל הדבר הזה, כדי להצטרף לעם ישראל. זה ותקום בעוד לילה ותיתן טרף לביתה וחוק לנערותיה, כן? כל אחת והנערות שלה. בתיה בת פרעה מול נערותיה שאמרו לה לא, אל תעשי את זה, היא עושה את זה. ורות המואביה גם כן הסיפור עם הנערות לא ברור, לא נכניס את זה בתוך השיעור, נגיד את כל זה במאמר מוסגר כי צריך להעמיק בזה עוד, אבל בכל אופן זהו, תודה רבה.